אתם יכולים לדמיין מסיבה, בה כל תנועה, מהמחווה הכי קטנה להליכה לרוחב החדר, וכל פרט ויזואלי, מרהיטים לאורך המכפלת, נשלטים על ידי מערכת מורכבת של חוקים והליכים? במשך מאות שנים, כאלה טקסים היו נפוצים בקרב האצילות האירופאית, ובעוד הם יצאו מהאופנה, אנחנו מכירים את הגישה תחת ריקוד מוכר. בלט. בלט, מהמילה האיטלקית בלטו או ריקוד קטן, מקורו באיטליה של הרנסנס, והוא נוצר כשילוב של ריקוד חברתי ותצוגה קוריאוגרפית במפגשים אריסטוקרטיים. במובנים רבים, זו הייתה דרך לשלוט באנשים בחצר, באמצעות סוגים מקובלים של התנהגות, כמו הצורה בה אנשים צעדו, השתחוו או לקחו יד של מישהי. חוקים שלטו בהכל, מלבוש למקום בו אפשר היה ללכת או לשבת ביחס למלך. במשך הזמן, לימוד הבלט הפך למרכיב מרכזי של חיי חצר המלוכה, והבנה מתאימה של הנורמות ההתנהגותיות יכלה להרוס או לקדם חברים בחצר המלוכה. עדיין ניתן לראות הרבה ממחוות החצר האלו בטכניקות הבלט המודרני. בלט הובא לצרפת במאה ה-16 על ידי קתרין דה מדיצ'י, האישה האיטלקיה של המלך הנרי השני. כשהחגיגות הפכו ליותר מפוארות, כך גם הפך הריקוד, עם מאסטרים של ריקוד שלימדו אצילים צעירים צעדים מורכבים ואלמנטים של סיפור שסיפקו נושא משותף. הפוקוס נע מהשתתפות להופעה, והמחוות הפכו ליותר ויותר תיאטרליות, כמו תפאורות מעוצבות במקצועיות, ובמה מוגבעת מעט, עם וילונות וכנפיים. אבל רק בחצר של לואי ה-14 במאה ה-17, הבלט עודן לאומנות שאנחנו מכירים היום. לואי עצמו אומן בבלט מילדות. התפקיד המוקדם שלו כאל השמש אפולו, בגיל 15, קיבע את התפקיד המרכזי שיהיה לבלט במהלך שלטונו. הוא גם זיכה אותו בתואר מלך השמש, עם התלבושת הזהובה המרהיבה שלו והקוריאוגרפיה שקידמה את הרעיון של המלך כשליט שהוסמך על ידי אלוהות. לואי המשיך לבצע 80 תפקידים ב-40 הופעות בלט גדולות, כרקדן הראשי המלכותי, או לפעמים בתפקיד ריקוד קומי או קטן, לפני שעבר לתפקיד המרכזי בסוף. הוא התאמן יום-יום בבלט, כמו גם בסייף ורכיבה, ובעקבותיו ריקוד הפך למיומנות הכרחית עבור כל ג'נטלמן בעידן ההוא. אבל התרומה העיקרית של לואי ה-14 לבלט לא הייתה כרקדן. הוא ייסד את האקדמיה המלכותית לריקוד ב-1661, והעביר את השליטה בבלט מהגילדות המקומיות לחצר המלכותית. הוא מינה למנהל את מאסטר הבלט האישי שלו, ושותף ההופעות הרגיל שלו, פייר בושן, שקבע את 5 התנוחות העיקריות של הגוף שעדיין בשימוש היום. באמצעות שיתופי הפעולה שלו עם ז'אן בפטיסט לואי, המנהל של אקדמיית המוזיקה המלכותית, ועם כותב המחזות הידוע מולייר, בושן עזר להפוך את הבלט למופע מרהיב. וב-1669 נוסדה אקדמיה נפרדת לבלט. בלט האופרה של פריז שורד היום כקבוצת הבלט הוותיקה בעולם. הבלט יצא מהחצר המלכותית, עבר לתיאטרון, ושרד את המהפכות והרפורמות הדמוקרטיות שהתרחשו במאה לאחר מכן. עם הפופולריות של התנועה הרומנטית, נושאים של פנטזיה ופולקלור הפכו למוטיבים נפוצים, ולמרות שההשפעה של הבלט בצרפת פחתה, מדינות אחרות, כמו רוסיה, שיחקו תפקיד עיקרי בהתפתחות שלו. למרבה המזל, היום רובנו לא צריכים ללמוד סט מורכב של צעדים רק כדי להשתתף בחתונה. במקום, אנחנו יכולים ללכת לתיאטרון ולראות רקדנים מקצוענים שמבלים את חייהם בהתאמנות קפדנית על צעדים שאי אפשר היה אפילו לדמיין בימי לואי ה-14. לסרטונים מרתקים בנושאים כמו היסטוריה, הרפתקאות בחלל החיצון, פילוסופיה המאתגרת את החשיבה, תשובות לכל שאלה אפשרית על גוף האדם ועוד, הרשמו לערוץ. זה המקום לעדכונים ולסיפוק הסקרנות שלכם.